אם נתקל האדם בצרור קנים של סוף ורוצה הוא את הקנים לשבור הוא יפריט אז כל קנה לחוד וכך יוכל לגבור על כל הצרור כי כל עוד הם צמודים קנה ליד קנה יעמדו איתנים כגוש אחד אבל אם יפריד בין זה לזה אז גם תינוק ישבור אותם מיד רק אם יעמדו כך כעקודה אחת ביחד איש לא איש ברם כך זה את זה מחזקים כך גם בני ישראל כצרור קנים של סוף שרבים מנסים עליו לגבור אם נדע איך יחד לעמוד אותנו אז שום כוח לא ישבור כך גבני ישראל יצרור קנים של סוף העומדים מול רוחות ומול אדם אם פסורים הם כל כך לחוד אז לרחוץ יקר לשבור אותם רק אם יעמדו כך כאגודה אחת ביחד איש לא איש ברם כך זה את זה הם מחזקים כך גם בני ישראל כצרור קנים של סוף שרבים מנסים עליו לגבור אם נדע איך יחד לעמוד אותנו אז שום כוח לא ישבור אם נדע איך יחד לעמוד אותנו אז שום כוח לא ישבור אם נדע איך יחד לעמוד אותנו אז שום